זה זמן התגובות, אז דיברנו על המון דברים, וצריך לאפשר לכולם. כן, כן, זהו, מותקנסי. נמצאת רות המאירי עם התגובות, בבקשה. לא חושב שאמרנו דברים לא בסדר. אבל בכל זאת ניתן את האופציה. רות, בבקשה. צהריים טובים, להלן התגובות. מרשת סטימצקי נמסר בתגובה. גם הלקוח שהתבקש לצאת מהחנות אינו תמים. הוא עמד במשך שעה וקרא את הספר 100 עצות לאושר. זה לא היה רפרוף, זאת הייתה קריאה. בכל פעם שעברה לידו מוכרת, הוא עשה כאילו הוא בודק מחיר, אבל ברור שמדובר פה בקריאה קריאה. הוא כבר הגיע להצעה 50. לא דיברנו אבל על השום חנות סקרים. אני היום אמרתי שאני באה לעבוד, עם כל הכבוד אני... יאללה. חברה דן עם שר. כן. אוטובוס אקורדיון הוא רק מונח. מה? הלקוח שעלה וצעק שהוא שילם מחיר מלא עבור סימפוניה, כנראה לוקה בנפשו. אוקיי. אנו מתנצלים בפני הנוסעים שהוטו עקב בחירת השם ומבקשים להפסיק לעלות לאוטובוס בטוקסידו. אין קונצרט ולא יהיה. דן מאחלת נסיעה בטוחה ומבקשת לעדכן כי בקו 5 ילד מניאק הדביק מסטיק על המושב. יום נעים, תחנה הבאה, ז'בוטינסקי ביאליק. את כל זה מסר הדובר, אוקיי. בסדר, אז... לא דיברנו, אבל לא דיברנו על דן. מה, חבר'ה, זה מה שהרדיו שלח לי. זה טקסט של הרדיו. אז מי שלח אבל? יודע, בוא, כנס למייל שלי. לא יודעת מי שלח, כנס, תרשום מייל. יאללה, תקראי. פליפן מריצה פוראבר שטרודל. זה המייל שלך? פריפן וריפן? אני נתקלתי עם זה בגיל 17, זה מה שהיה פנוי. תרשום שטרודל, נטוויז'ן, נקודה סיו. וואו. מה זה עם הלטה, לא? בבקשה, הנה המייל, בבקשה, רדיו קול ברמה. זה הטקסט ששלחו, הנה, חברה דן. רגע, מה קול ברמה? את ברדיו תל אביב, גברת. זה לא התגובות שלנו. למי את קוראת? לא, אני ממקבלת עבודות, אני חייבת, כי אני חוסכת לקורקינט על מנוע, אני חולשת על כמה משרות, כי אני... זהו, ראינו שזה לא קשור לנו. ודיברו על זה בכל ברמה? טוב, הנה, רדיו תל אביב, זהו, פתחתי את הנכון, כן. אוקיי. בבקשה. להלן התגובות. מנהלי נמרוד נמסר. מה נהלן נמרוד? אנו מצרים על הפוסט הזוהם. אנו... אל תדחפי. אנו מצרים... יואו, אי אפשר לעבוד. נו, תעבדי, אבל לא דיברנו על מנהלי נמרוד נמסר. אנו מצרים על הפוסט הזוהם שאלה על הכוח. אך כמו שהסברנו לו גם בחנות, אין נעליים ממורות במידה 45. אנו מייבים את הגימיק הזה לבני שנה עד 3, וממליצים ללקוח למצוא בחורה שתבטק אותו, ויפה שעה אחת קודם. אנחנו לא דיברנו שום מילה אחת על נעליים בכלל. אפשר להפסיק את ההצגה. בואו נודה שמציג לכם משהו אחר איתי. בואו, אולי יש עניין אחר איתי, עניין בוער. מה, אני צריכה להתנצל שהאמנתי בה, אז היא לא עברה את אחוז החסימה, סתם זרקתי קול על הדר מוכתר. אוי, מסכנה. בשביל זה להחרים אותי. בשביל זה אתם כאילו... לא בגלל זה. נותנים לי את התחושה הזאת. לא ידענו אפילו שהיא הסבט לה, זה סוד. מי ידע מה הסבט? כל הכבוד שהצבט. ראיתי בה משהו שהזכיר לי את עצמי. ילדה עם חלומות גדולים, להתחתן, לגור בגן יבנה, ועכשיו הקול שלי נשרף, וגיליתי שהיא בכלל אמנית שיווק. אז תעלה הדר השואה. זה סיבוב. בגלל הבחירות להדיר אותי, מה, איפה הדמוקרטיה? היא קיימת רק שנוח לכם? מה קרה? אני לא יודע למה את כועסת. טוב, יאללה, כן. לא מעניתי למי הצבע. קדימה. אז לתגובות? טוב, אפשר להמשיך? תודה רבה. מיקב בן בנישתי נמסר. מה? איזה יקב? השבוע נשיק יין להבדלה. יין בתא אמר שלא מתאים להעביר לילדים, ובנוסף מכיל טוסטסטרון, כך שאישה שתשתה ממנו תצמיח זקן. יין בהצסה מיוחדת שלא מותיר קטם על הבגד ואפשר למרוח בכיס, כסגולה לפרנסה ולמשכנתה ביהוד. יינות בן בנישתי, ככה מבדילים בין קודש לחול. אבל זה נשמע כמו פרסומת, פחות כמו תגובה. זה ממש פרסומת. שרפתי עליה הכל, בסדר. פרפלתי אמוציונלי. היא הזכירה לי אותי בשחרור כשקיבלתי שובר מבצדה לצניחה חופשית וצרחתי מההליקופטר. לא חגרו אותי, חבר'ה. זה הזכיר לי אותי, מה אני אעשה? היא נגעה לי במקום העמוק. בשביל זה להתנקל לי. אנחנו לא מתנקלים וזה לא קשור לצביעים מה שבאה. חשוב שהצבעת. יאללה, הלאה. יש עוד משהו? יש עוד תגובות? כן, דמוקרטי, מאלק, בסדר. מה יש לך מאיתנו? מחברת תנובה נמסר. אין מישהו שלא אוהב אשל. זה המאכל הלאומי וצורכים אותו בכל גיל ולכל אירוע. לפיכך, החלטנו להשיק קו חדש, אשל בטעמים, אשל אלף האיים, אשל טבסקו, ואשל קרמל מלוח. ועכשיו חדש, אשל גמדי, מותאם לקטנטנים שבוודאות, אבל בוודאות, יעדיפו אותו מדניאלה וקרלו. כמה ודאות?
בוודאות. אשל, כמעט יותר טעים, מגבינה לבנה, מדוללת במים. טוב. יכול להיות. טוב, רות, תודה רבה שנכנסת. רות, לא דייק. תודה רבה. טוב, טוב, יאללה, פשיסטים, תירגעו. אז לא הצבעתי תד כמוכם, תירגעו. אבל אני אגיד לכם עוד משהו, גם בחירות הבאות אני אצביע עליה, כי יש בה משהו שמזכיר לי אותי. מבועלת, אבל מאמינה בדרך שלי. חוזרת פתאום בתשובה, כי ראתה סרטון ביוטיוב, ואז חוזרת שוב בשאלה, כי גם ראתה סרטון ביוטיוב. אין, יש בה משהו אותנטי, לא יעזור. תודה. יש לי את החופש שלי, אני אצביע מה שאני רוצה, להתראות. עד כאן התגובות. טייסר זרחוביץ' עם שון ורון.